סבח אל לב, סבח אל לב, סבח אל כל מה שאתם רוצים. אני לא יודע כל כך ערבית, אבל גדי נס, בוקר טוב. סבח אל נור, בועז, סבח אל חר. עד דקווייב. שוקרן. כיף חלק? בסדר, שופר. שופר. אנא שופר, פיל נתניהו. מה לעשות? אנחנו עכשיו צריכים לעבור וללמוד גם ערבית. יש... מי היה מאמין? אנחנו עידן השלום שמגיע, נתניה מביא את השלום האזורי, מביא גם את השלום אולי הפנימי. כן, אנחנו פה באולפן בקריאות יותר קרובים, אתה יודע, לעיר שהוא ביקר בה אתמול מאשר הוא אליה, אבל... אהבתי את הביקור אתמול, בוא, זה היה ביקור יוצא מן הכלל. גם אהבתי איך שהם התעצבנו שם, חברי הרשימה המשותפת, זה היה פשוט... כן, נתניה הולך לקחת שם שניים שלושה מנדטים. טוב, גדי, תשמע, בוא רגע, אנחנו צריכים איזו התארגנות, ואנחנו רוצים לדבר גם עם ברדוגו הבוקר, ויש לנו גם שר, וחבר כנסת, ו... וואחד תוכנית, איך שאומרים. וואחד, כביר תוכנית. עד הכביר. אז אנחנו נצא רגע להפסקונת, ומיד מיד, נתחיל. חזרנו, תמניה גדי, איזה תמניה, אתה הורס אותי, מה? תמניה וענוס וסבעה. כן, סבח אל חר, בועז. משהו הבינו מי ש... סבח אל... איך אמרת על חיר? סבח אל נור. אתה משיב לי סבח אל נור. לא, אני אמרתי סבח אל חר, אתה עונה לי סבח אל נור. סבח אל חר, גבעתי, גולני, חר. מה, חיר? טוב, בוקר טוב לאלל ביטון רוזן, סבח אל נור, סבח אל חר, סבח משהו. בוקר אור, אנחנו במוזה טובה הבוקר, חוץ מהקורונה אולי, אתה יודע, עכשיו מעבר חד, איך שגדי נס אומר תמיד, במעבר חד לקורונה, מה מצבנו הבוקר? אז לצערנו הרב, כבר מדובר על יום שלישי ברציפות, שאנחנו מדברים על למעלה מ-9,000 מאומתים לנגיף, 9,300 ליתר דיוק, הבוקר יש גם עלייה, באחוז המאומתים לנגיף, אנחנו מדברים על כמעט 8% של בדיקות חיוביות, 56 נפטרים היו ב-24 שעות שחלפו, בהחלט נתונים לא פשוטים, אנחנו כן שמענו איזושהי אופטימיות מסוימת מבחירי משרד הבריאות אתמול, אבל ככל הנראה וממה שאני מבין היא חלפה מהר מאוד, וממש בימים הקרובים... כי אין סגר, הלל, אין סגר. זה לא סגר. אני מסכים לך. איך אמרה מרגלית צנעני בזמנו? חרטה ברטה, אין שום סגר. אתה רואה אנשים ברחובות, אלפים, נוסעים בכלי הרכב, אתה רואה אותם בחנויות הפתוחות, אני רואה... אין שום סגר, אני לא יודע על מה מדברים בכלל. אפילו פקקים יש, על מה אתה מדבר? כן, לא יודע על איזה פקק... על איזה סגר מדברים כאן? אתה אומר את הדברים בצורה בהירה ופשוטה, ואני מאוד מאוד מסכים איתך. וזאת באמת הדילמה שכרגע עומדת בפתחם, אני מאמין כבר לא רק של בכירי משרד הבריאות, גם של ממשלת ישראל, שבסופו של דבר לצד מבצע החיסונים המרשים, הם כרגע צריכים לא רק להאריך את הסגר, ואולי באמת גם יצטרכו לשקול הידוק של הגבלות מסוימות, אם למשל באזורים מסוימים, מה שנקרא אזורים אדומים, יש היום למעלה, אם אני לא טועה, 60 יישובים כאלה במדינת ישראל, אולי באמת צריך להטיל עוצר בכדי לטפל בהתפשטות המגפה, כי כרגע, אתה יודע היטב מאיתנו, גדי, שבבתי החולים כבר לא מבצעים ניתוחים אלקטיביים, מה שנקרא. הטיפול הרפואי בחולים הרגילים כבר נפגע, ולא עלינו, אנחנו עלולים גם להגיע למצב שבמחלקות הקורונה תהיה איזושהי קריסה, כי בתי החולים בסופו של דבר שפותחים 6 ו-7 מחלקות בסופו של דבר, לא יוכלו גם לפתוח את הלא עלינו העשירית אם יצטרכו, ואז באמת החשש יכול להתממש, שאפילו חולי הקורונה כבר יקבלו תיעדוף, מי מקבל טיפול רפואי ומי לא, ולשם אנחנו ממש... אני לא מאמין שנגיע למצב הזה, אני מקווה מאוד שלא נגיע, הרי דיברו על זה עוד אז, בזמנו, בגל הראשון דיברו על החשש, מערכת הבריאות שלנו רחוקה מקריסה, שאף אחד לא יחשוב אחרת, עדיין רחוקה, המערכת רחוקה, אנחנו מדברים על טיפול בקורונה. אתמול בחדשות הלילה בערוץ 20, מנהלת מחלקת הקורונה בבית החולים הרצוג, אמרה חד משמעית, אני מטפלת כעת פחות טוב בחולי הקורונה. אם בגל הראשון ובגל השני יכלתי לתת מעל 100% שלי מבחינת מה שאני מעניקה לחולה,
היום אני מדבר את זה. עשתה עלינו, אלל, עשתה עלינו סיבוב, בתי החולים מצבם מצוין, אין סקנות במסדרון כמו שמקשקשים, ולא היו מעולם, וזה מזכיר לי תמיד את ביטוח לאומי, ותסלחו לי כולם, מזכיר לי תמיד את ביטוח לאומי, שבוכים כל הזמן שאין להם כסף, ויש להם הכי הרבה כסף, וכי הם רוצים לחסות כל מיני בעיות, והם רוצים עוד ועוד, וזה הזדמנות, שצועקים זה הזדמנות, שצועקים דרך דברים כואבים, אבל שצועקים דרך בתי חולים, אז כולם עושים קפיצות וקפיצות וקפיצות, והכל לא בסדר, ואין לנו כלום, וכולנו מסכנים. דבר אחד, בוא צריך לעשות סגר, אבל סגר. אבל כשאתה שואל את מנהלי בתי החולים, כשאתה שואל אותם, האם אתם בעד לפתוח בית חולים נוסף, הם אומרים, אין צורך. שמעתי רק השבוע רעיון כזה אצל ברדוגו. אין צורך. ואז הוא שואל אותה, אבל הרגע אמרת שיש לנו בעיה עם חולים במסדרון, אז אם אין צורך, אז מה הבעיה? זה קשקוש אחד מוחלט, אני לא אוכל את הקשקוש הזה, מי שמסתובב בבתי חולים, ואני מסתובב בבתי חולים, אני גם מחוסן עכשיו, אני יכול להיכנס גד, אין בעיה. מחוסן חלקית. חלקית, בסדר, חצי חיסון, 60% אומרים. אבל עדיין, אני אומר לכם, זה בלוף. אין לנו שום בעיה במערכת הבריאות, ואיך אנחנו גם יודעים את זה? אנחנו רואים את התוצאות. הכי פחות חולים, מהחולים הקשה, ומתוך הקורונה הכי פחות נפטרים ברחבי העולם. זאת אומרת שמערכת הבריאות כאן מתפקדת יופי. ושאתה שואל אותם באמת, צריך להצדיע לאנשי הצוות הרפואי, לצוותים הרפואיים ולעובדים, צריך להצדיע להם. מצדיעים לגמרי. אז הלל, אין, זה שאומרים זה נחמד, ככה זה עובד, אתה יודע, איך אומרים, אתה בא לבוס שלך ואתה אומר, וואלה, כן לי איך לגמור את החודש, כי אתה רוצה, הלאה, עוד 4,000, עוד 5,000 שקל. בית חולים בא לממשלה, אין לנו, אנחנו עמוסים, למה? כי הם רוצים תקציבים יותר גדולים. א', ב', בהתנהלות, ככה זה עובד, לא צריך לאכול כל משפט כזה שלהם. אני רוצה רגע לחזור איתך, 9,388 נדבקים במאומתים ב... או נדבקים ביממה האחרונה. אני זוכר שאמרת כאן, או בסיפור המרכזי, לפני כשבוע, שאנחנו נגיע למספרים, זה היינו אז 5,000 זה, ואתה אמרת שאנחנו נגיע ל-9,000 פלוס, וזה כבר יום שלישי ברציפות כך. כן, אז יום שלישי ברציפות, זה אומר שישנה מגמה, כי בסופו של דבר, כאשר מסתכלים על מודלים, אז מסתכלים על ממוצעים שבועיים, ומה שמאוד מאוד מדאיג כעת את מערכת הבריאות, גם ממוצע הנפטרים. אתמול תוך העניין היו 66, היום 56, ובסופו של דבר, בגלל גל התחלואה, אז יש צפי שאפילו המספרים יעלו עוד יותר בשבועות הבאים, גם מספר החולים הקשים נשק כבר ל-1,100. אז אלה כרגע הדברים שמאוד מדאיגים, וכמו שגדי אומר, אין סגר, וכשאין סגר ולא מצליחים להרחיק בין אנשים, וגם יש ירידה בביקוש לחיסונים, מערכת הבריאות תצטרך בסופו של דבר להחליט, ואני לא חושב שמישהו שם, האופציה של להקל בסגר כשהוא לא עובד, היא בכלל באה בחשבון, אז באמת יהיה מעניין מה לראות... יש להקל? אני לא מצליח להבין בהקלות, אתה יודע, אני מסתכל באמת נכון שמרכזי החנויות, המרכזי הקניות סגורים. ואתה מסתכל על זה, ואני חושב על הכלכלה שלנו, שבאמת הולכת להיכנס עדיין בבעיה, ותהיה בבעיה קשה הרבה יותר. אבל מצד שני, אין כאן סגר. בוא, כפי שאמרנו כמה פתיחה, הליל, אין סגר. אני שנייה, ברשותך, אני מאוד מסכים עם מה שאתה אומר. אני רק, כבר, אתה יודע, אנחנו מקורונה לאט לאט נזלוג לעניינים פוליטיים, כשאין משילות ולא מצליחים להכיל סגר כמו שצריך, אז אתה חוזר לבעיה נוספת. כי בסופו של דבר, זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים רק בשביל להבין, אין עם מי לעשות את הסגר. אין עם מי, מה זאת אומרת, אין עם מי לעשות את הסגר? ממשלת ישראל, כל אחד שם מושך את הקצה. זה בדיוק מה שאני אומר, אין עם מי, אין ידיים לזה, אין לזה. ההחלטה הנכונה כרגע לבצע, זה לא עלינו מה שאנחנו רואים כרגע באירופה שם, אף אחד לא מצייץ על הקלות, אף אחד לא מדבר על החזרת טיסות. אל, בוא נדבר על הילד בשמו, אל, בוא נדבר על הילד בשמו. למחנה רק לא ביבי טוב המאומתים האלה כל יום שיעלו כמה שיותר. זה נשמע רע מה שאני אומר, זאת המציאות. כי מי שאכפת לו, היה עכשיו מתקרנף על זה שלמה הסגר לא אדוק, ולמה לא שומרים על החיים של בן אדם. וכל מי שמקשקש עכשיו על עובדים, רגע, כל מי שמקשקש עכשיו על עובדים, על כלכלה,
על מקומות עבודה, על חרטה, לא אכפת לו מחיי אדם, אכפת לו רק שביבי יעלה מכאן. קח את הסגר הראשון, בועז, בשבילך, תסתכל, בגל הראשון, נוהל בצורה מדהימה. זו הייתה ממשלת מעבר, ונתניהו ממשלת החירום חרטה הזאת, וגמרה את הכל. זה הסיפור האמיתי, כחול לבן, זה הסיפור האמיתי. הרסו את כחול לבן. בועז, אני מסכים איתכם, אבל בוא נגיד עוד משהו. גם שרי הליכוד, חלקם, וגם השרים שיושבים בקבינט הקורונה, חלקם גם, יש שם אנשים שגם אומרים, למשל, שר האוצר וגם שרת התחבורה לעתים, גם עודדו את פתיחת המשק מוקדם מהצפוי, גם שר החינוך הראשי. מה זה גם? הוא הבלגניסט הראשי בעניין הזה, הוא מה אכפת לו. הרגליו האחוריות על פתיחת מערכת החינוך ולא למד מהטעות בחודש יוני האחרון, זה אחד מהנדבכים המשמעותיים ביותר. אולי כדאי שהוא למד בזום גם כן. כן, וההחלטה הזאת פגעה קשה מאוד בהתמודדות עם נגיף הקורונה, שחבל מאוד, כי אם היינו נכנסים לסגר אמיתי ולא בכאילו לפני... הלל, בוא נעבור בקצרה, בוא נעבור בקצרה לפוליטיקה. מצבנו, מה חדש, מה פה, מה שם, ראיתי את רון חולדאי הלא רלוונטי, אומר הבוקר ש... הוא כל כך לא רלוונטי, גדי, מי שלא עוזב את המשרה שלו, זה אחד שאומר, אולי אם אני אכנס, לא אכנס, אני אשאר בעירייה, הכי בטוח, אבל... וכמה אנחנו מכירים את ההתנהלויות האלה. גם שישה מנדטים, שאתה אחרי, אתה בירידה... לא, אני אומר לך שגם אם הוא... לא יודע אם הוא יעבור את אחוז החסימה, הוא מחפש גם להתאחד עם מישהו. אבל אני אומר לך שגם אם הוא יעבור, הנה תרשום, גם אם הוא יעבור, אני אומר לך שהוא יוותר וישאר בעירייה. אנחנו זוכים בזמנו. זה הטריק. אילן שוחט, אתה זוכר, ראש עיריית צפת, נכנס אז ברשימה של ליברמן, וויתר, ונשאר ראש עיריית צפת בזמנו. בוא נריץ כדי לתקוע זה, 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 ואז נחליט, אם אני, יש לי את 10 מנדטים, ואני גבר, גבר, אני הולך, אם לא. אתה מבין, זאת בעיה בחוק בישראל, בעניין הזה. הצערת מועמדות, אתה לא יכול להיות נציג ציבור עד שלא קיבלת תמיכה מהציבור לתפקיד הבא שלך, ואם החלטת ללכת, תלך. אתה לא יכול לרקוד על זה, וזה מזכיר לי אגב עוד דבר, אם אני לא טועה, נכון? שלי יחימוביץ', נכון? הסתדרות. אפשר להתמודד, אתה לא מצליח, אני שחוזר לעניינים, נשאר חבר כנסת, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אתה יודע, יש הרי חוק כפל תפקידים, והוא צריך גם לעבוד בזמן הריצה. זה לא יכול להיות, והדבר הזה הוא אחר. אבל בוא, אני רוצה לשאול אותך רגע, אלל, מה קורה במחנה רק לא ביבי? אז אני רוצה, אתה יודע... אתם יודעים, זה ירגיע אתכם או לא, אבל בסופו של דבר, זליגת קולות ומפלגות שמאל שלא יעברו את אחוז החסימה, זה לא משהו שיקרה. עד 4 בפברואר, אנחנו נראה שם מספר חיבורים, וכל המפלגות הקטנות שמאוד רחוקות מאחוז החסימה, אנחנו נראה אותן מתמזגות, בין אם זה עם חולדאי, בין אם זה עם לפיד, כן. בין אם זה כחול לבן, מפלגת העבודה. שום קול במחנה השמאלי לא הולך לפח כבר מספר עשורים, אז זה לגבי הדבר הזה. מבחינת מחנה רק לא נתניהו, שזה גדעון שר, הוא שומעים באמת על חיזור חסר תקדים אל מול הקהל החרדי, בין אם זה ניסיונות ללא הרף להיפגש עם הרב קניבסקי, יושב ראש סיעת יהדות התורה, יצחק פינדרוס, אמר בריאיון שהוא לא פוסל הליכה עם שר, אם הוא יצליח להביא מספר גדול של מנדטים. אז זה מבחינת הדברים הללו. כן, אין לזה אבל משמעות. צריך לומר על אלה לסיום, אין לזה שום משמעות פוליטית, כי החרדים, זה לא שהם יצביעו עכשיו לשר, הם יצביעו בכל מקרה למפלגות החרדיות, ואז עושים את המשקל. זה לא קשור, זה לא משנה מה הם אומרים, גם הם אומרים שירוצו עם שר, אין לזה שום עניין, הם יקבלו את אותם מצביעים ואת אותה הכמות. אליל ביטון רוזן, אנחנו פשוט חייבים לרוץ קדימה. תודה רבה לך ובוקר טוב, סבח אל משהו, או מה אומרים גדי, אני לא יודע. ונמשיך הלאה כבר, זהו. נמשיך הלאה? כן. יאללה, בעדן. כן. אחר כך, איך אומרים, בעדן, איך הוא... אנחנו בעידן חדש עכשיו, אחרי שנתניהו היה אתמול בנצרת, בנצרת, אז בועז כבר מנסה... אנא שופר. כן. שופר, כביר שופר, שופר גדול, אני... לא קטנצ'יק, גדול מאוד. כן. טוב, אז באמת המספרים בקורונה לא נעימים, אנחנו עוד מעט גם נתעדכן, גדי... או נשמע גם את הפן המקצועי של העניין הזה. זה מעסיק אותנו, זה חשוב, זה מרכז החיים היום, כל הסיפור הזה, ואנחנו פועלים קשה כדי לצאת מהסיפור הזה. אחר כך אנחנו נעסוק גם בפוליטיקה ובעוד דברים. עוד מעט יהיה איתנו פרופסור שוקי שמר. מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, יושב ראש אסותא כיום. אני מקווה שהוא יהיה איתנו עוד דקה או שתיים, אבל בוא נסתכל רגע על הדברים שאנחנו פתחנו כאן ודיברנו על כך שלמעשה אין סגר. אמיתי,
ואני לא מצליח להבין את זה, כי הרי לפני שלושה שבועות, נכון, שהיה את הסגר, אז החרידו על הסגר, ואחר כך אמרו, אנחנו מעדכים את הסגר, ועכשיו הלל אומר עוד פעם שיעדכו עוד יותר את הסגר. מה זה להדק את הסגר? איך נתניהו הצליח אז, ואני שואל את עצמי באמת כל הזמן, איך הוא הצליח, כממשלת מעבר, בגל הראשון, לא היה, לא איך הוא הצליח להעביר את המסר, אבל גם היום! לא, אבל היה פריטטת שמריטטת וכל החרטה הזאת, מה היום? מה היום הוא יכול לעשות? כלום, אין אצבעות, אין כלום. כשהוא ניהל את הכל לבד, זה היה יוצא מן הכלל, זה עבד, מזכיר לך, עבד. לא פרויקטור ולא שמויקטור ולא פיקוד העורב ולא ספרים וכל אחד. עבד פרפקט. חרדת והכל עבד, הגל הראשון, כל העולם דיבר עלינו, אני מזכיר לך, זה... עכשיו, בגל הראשון זה עוד הרבה יותר קשה, כי אתה לא יודע מה אתה עובר, אתה עוד לא יודע מה הנגיף הזה. והמספרים היו קטנים גם יחד שלך, ותראה היום את המספרים שהולכים וגדלים ואנשים לא מיישמים. אז זו בדיוק הנקודה, וכאן צריך לומר שראש הממשלה, שהוא ניהל את הכל לבד, זה היה נראה הרבה יותר. שיקח את העניינים לידיים, מנהלת לידיים. פריטטי, לא פריטטי. אבל ראית שהוא לקח את העניינים לידיים בנושא החיסונים, אז שוב אנחנו מקום ראשון, ואז היינו מקום ראשון, ואתה רואה את הדברים האלה, כשראש הממשלה מתעסק לבד, לא יעזור כלום, שופר עד מחר. אבל כשראש הממשלה... אז זו הצלחה היסטרית עם החיסונים, שאתה מסתכל על זה, אתה רואה. אני בדיוק צייצתי לפני שעה קלה בטוויטר, לפני שיחסמו גם אותי, אני יודע, פעם היה כתוב אצלי טראמפ גבר וזה, כאלה, אתה יודע. תיזהר. תיזהר, תמחוק את זה. תמחק את זה, מה? לא. אחרת יחסמו אותך. יחסמו. אתה יודע שטוויטר מוריד עכשיו כל הזמן, אנשים לא יודעים, אבל מי שמחזיק טוויטר יודע, והוא גם בימין, מורידים כל הזמן. אני, הורידו לי משהו כמו 600 עוקבים ביומיים. המקרה שלך וזה שולי, 600, יש לך... אצל נתניהו הורידו כנראה אזור 100,000. אצל מאי גולן ראיתי הורידו איזה 1,000. מורידים. כל מי שבימין מורידים לו, ציוצים, מורידים. ככה זה עובד בישראל, אבל בסדר, אנחנו לא מתרגשים מהעניינים האלה, אבל מה שכן, אם כבר הזכרנו טראמפ, עשו לו תרגיל מארץ התרגילים, אבל בואו נחזור רגע לקורונה גדי, נמצא איתנו בוקר טוב לפרופסור שוקי שמר, יושב ראש אסותא, לשעבר מנכ"ל משרד הבריאות, בוקר טוב. ואני מקווה שתכף יחזור לנו לקו את פרופסור שוקי. שוקי שמר, בוקר טוב. שלום לך, כן, שלום, בוקר טוב. עכשיו אנחנו שומעים אותך מצוין. אז תראה, אנחנו מסתכלים על המספרים הבוקר, 9,388 מאומתים לקורונה, זה מספרים שאנחנו רואים בימים האחרונים. מפתיע? זה מטריד, אני לא יודע לומר לך אם זה מפתיע. בסך הכל, כשאנחנו, יש לזה שתי סיבות. האחת זה שאנחנו לא ממש אומרים, יש סגר, אבל הוא בעיקר הסגר הקודם, שהוא היה כאילו סגר, אז לא שמרנו, ותכף אני אומר מה לא שמרנו. והדבר השני זה אותה מוטציה, אותו שינוי שהווירוס עובר, שהוא הרבה יותר מדבק. הוא מדבק בין 50-70% יותר מהמקורי. המשמעות שקצב ההדבקה הוא יותר מהיר, חרף העובדה שממש המחלה היא אותה מחלה, היא אותה מחלה, לא אומר קלה, אבל היא לא יותר קשה, וזה מביא אותנו למספר גדול מאוד של נדבקים. אבל הדבר, הממצא היותר חשוב, זה כמה חולים קשים ישנם, כי הוא זה שקובע את התוצאה ואת היכולת של מערכת הבריאות להיערך. כי מול המאומתים, אפשר לספור אותם ואפשר לטפל בהם, אבל מערכת הבריאות צריכה בסופו של דבר לטפל בעיקר בחולים קשה וכאלה שצריכים טיפול נמרץ. לגבי השמירה, אני אומר שוב וחוזרים לדברים הכי בסיסיים, כי אילו כבר שכחנו אותם, זה הנושא של המסכה, אסור לשכוח את זה. זה הדבר הכי בסיסי, כאילו הוא הכי אלמנטרי, שאני חושב שבבלי לה... או אופוריה שקיימת של חיסונים וכך הלאה, שכחנו שהמסכה מאוד חשובה והמרחק הוא בעיקר ובעיקר ובעיקר זה מניעת התקהלויות קטנות כגדולות, כי משם בהדבקה. בדרך כלל אתם מדברים על כך שהמספרים הולכים וגדלים, מערכת הבריאות ארוכה, אם חס וחלילה עלולה להיות קריסה. אני לא חושב שמערכת הבריאות תהיה בקריסה, אבל כשאתה מדבר על איכות טיפול, ברור שככל שהיא עמוסה, כמו שבחודשי החורף הקודמים, שהיו אחוזי תפוסה מאוד מאוד גדולים, נניח של השפעת, אז זה ברור, ולא צריך להיות בשביל זה פרופסור,
להבין שאם יש הרבה יותר חולים מול צוות נתון, תשומת הלב והטיפול הם אחרים, ובסופו של דבר איכות הטיפול נפגעת. אין בכלל ספק. אין ספק, כשאתה מגיע לכאלה תפוסות, כשבית חולים מגיע ליכולות שמעל למידותיו, אז הטיפול נפגע. הדבר הזה מובן מאליו. אתה יודע, יש איזושהי מין שעננות בציבור, ודיברת ככה בין השורות בתחילה, אתה יודע, כתוצאה מהחיסונים, חושבים, הנה, אנחנו יוצאים מזה, ואנחנו עדיין עמוק עמוק בפנים. אתה צודק לגמרי, ומה שקורה זה, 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 זה תערובת של כמה דברים. הדבר הראשון, יש עייפות, הציבור עייף. הציבור עייף מאחרי שנה שלמה של, ובטח בטח כאלה שנפגעו כלכלית. זה לא, זה בהחלט, בהחלט לא פשוט. הציבור גם איבד אמון, וזה הדבר אולי הכי מרכזי, בבריאות הציבור וביכולת שלך, אם מישהו יזכור את ימי, בדיוק אנחנו עכשיו אחרי 30 שנה של מלחמת המפרץ, שהציבור הייתה הסברה טובה, היה אז נחמן שי, ואמרו לציבור, קום, לך, סגור, תשתה מים, צא מהבידוד, תכנס ל... אבל היום זה לא קיים, וכשאתה מאבד אמון, אז כמעט איש הישר בעיניו יעשה. ואתה רואה כל מיני דברים אחרים, ואתה רואה גם התנהגויות של בחירי, של אנשי ציבור, ואתה רואה התקהלויות במגזרים כאלה ואחרים, ושמראים את זה הרי הטלוויזיה, ואתם וכולנו מראים את זה שוב ושוב, והציבור אומר, אם להם מותר, אז למה לי אסור? מה כן אפשר לעשות עכשיו, פרופסור שמר? מה כן ניתן לעשות עכשיו כדי להחדיר לתודעה? שוב, כי הרי אתה יודע כמו אומרים להחדיר לתודעה, זה דבר די ברור, זה ברור מאליו שאנחנו רואים את המספרים האלה. מה עכשיו כן צריך לעשות? עוד ניתן לעשות, יותר נכון לומר. אני חושב שהיה צריך להיות מקור מרכזי של הסברה. כשאתה רואה שכל הזמן וחוזרים ובאים אנשי גם משרד הבריאות ומשרדים אחרים ומדברים ו... ולפעמים אומרים דברים והיפוחם, אתה לא, אין קו אחיד, הציבור צריך להבין, מה, קודם כל, קודם עכשיו, אחרי שהיה הגל הגדול שמדברים על איך לשמור ואיך להימנע, עכשיו כל הזמן, כל התוכניות וכל ההסברה וכל הדיונים הם על החיסונים, וכמה חיסונים יהיו, ואיך נגיע ל-150 ו-200 אלף וכדומה, ולא... 200 אלף מדובר עכשיו, 200 אלף ביום, החל מהיום. אז יכול להיות, שבסופו של דבר אנחנו נראה באמת, וזו תקווה גדולה, ואני חושב שמה שעשה ראש הממשלה שהביא את החיסונים האלה, הוא ואנשי משרד הבריאות, אבל בהחלט יש לו תרומה גדולה, אז בהחלט זה נותן איזשהו אור ותקווה, לעוד כבערך נניח, נתחיל לראות את הממצאים עוד, סליחה, עוד כשבועיים שלושה, את התוצאות הטובות. אבל עד אז אנחנו בבעיה, צריך לזכור, אנחנו בבעיה במספרים גדלים והולכים, ולכן צריך להיות, אני חושב שצריך לחזור עכשיו למה שנקרא לסקוור וואן, להתחלה. וצריך להגיד לציבור, זה לא נגמר, די, זה עוד לא נגמר, אנחנו עוד לא במרץ, עוד לא בפסח, ואנחנו צריכים לדבר על מרץ ועל פסח ועל הקיץ ושנראה היה. אנחנו עכשיו בחורף שהוא חורף קשה, עם מספרים גדלים והולכים של מטופלים, ואנחנו סופרים כל יום את המתים שמספרם גדל והולך. יחד עם זאת, וצריך גם להביא תקווה, ולבוא להגיד, כן, אנחנו בישראל במצב הרבה יותר טוב מאשר אירופה וארצות הברית, צריכים להיות ביושר. אנחנו במצב הרבה יותר טוב, ששם הם כבר ממש ממש, יש לי חברים, אני מדבר איתם, גם בניו יורק, גם בלוס אנג'לס, מצב קשה, שם כבר לא מטפלים באנשים. זה דבר במעצמה הכי גדולה בעולם. ואנחנו, חבל שבמרתון הזה, אנחנו בריצת מרתון, אנחנו אוטוטו לפני הגמר, אוטוטו אחרי שנה. נקווה שלא נפשל בעגה ממש לפני קו הגמר. פרופסור שוקי שמר, כמובן מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, יושב ראש אסותא קיימא, אני מאוד מודה לך, אנחנו מאוד מודים לך, שיהיה לך בוקר טוב, תודה. רק בריאות. תודה, תודה רבה לך. שתהיה בריאות טובה, ואני אומר, בואו נהיה אופטימיים, האופטימיות עם שמירה על הכללים, ואנחנו נצא מזה. אכן, אכן, אכן. טוב, בעזרת השם, גדי, תודה, אנחנו פרק הקורונה מאחורינו, אנחנו בשעה הבאה נעסוק פוליטיקה ועוד נושאים כאלה ואחרים, אנחנו רצים למבזק ומיד אחר כך לשעה השנייה. חזרנו, גדי, קצת לשעה השנייה וקצת פוליטיקה. מה אתה אומר על המפלגה הדתית, הציונית? אתמול שמעתי את בנט מתראיין, ראיתי חלק מה,
רעיון שלו, כי הריצו את זה ברשת החברתית, וגם בקבוצות שקשורות בבית היהודי וכל המקומות האלה, אומר בנט, אני לא מעניין אותי המבקרים שלי, רעיונות בשבת, זו דרכי, ואז הוא אומר על החרדים, מדינת החרדים בתוך המדינה, בקיצור, פתאום הוא נהיה ליברמן. ברגע אחד בנט הפך להיות ליברמן. מה קרה? הבין שסמוטריץ' לא איתו, שבמילא כבר לא מאמינים לזה ש... תראה, אני אומר את זה כבר שנים, אבל לא מאמינים לזה שאצל בנט זה ציונות דתית, ואני שוב חוזר, אני שנים אומר את זה שזה בלוף, והנה הכדור הזה, הבלון הזה התפוצץ. מה אתה חושב בעניין? אני חושב שהצעד שעשה סמוטריץ', דיברנו על כך גם במוצאי שבת ששוחחנו עם סמוטריץ' כאן באולפן, אני חושב שהצעד שלו היה צעד חכם מבחינתו, הוא הבין שבנט מתמרכז. אתה יודע, אני כבר, אם הוא מדבר כאן, אחד השאלה, אתה יודע, כפי שאתה אומר, מה ההבדל בינו לבין ליברמן? אז זו גם שאלה, עוד מעט נהיה פה עם חבר הכנסת מתן כהנא ונשאל אותו, כי כבר מה יהיה ההבדל. אבל אני לא חושב שבנט, העובדה, אני חושב שבנט יותר נכון לומר, הופתע מהצעד של סמוטריץ', הוא חשב שזה היה רק תפוס אותי, תחזיק אותי, וראינו את זה גם אתמול בראיון עם הילד שקד בסיפור המרכזי. אותו דבר, הם חשבו שהוא יישאר, והם הופתעו מהצעד שהוא עשה. ואני חושב שסמוטריץ', דרך אגב, הציונות הדתית תעבור את אחוז החסימה, אני חושב שהם יחזרו להיות מה שהייתה פעם המבדל, המבדל של פעם, המבדל, אתה זוכר אותה בזמנו, המבדל השונה, המבדל שפונה לציבור הדתי, חופשי הכיפות הסרוגות, ודעתי זה, הם עשו כאן צעד נכון. זו הדעה שלי, יכול להיות שאתה יודע, למדינה הנבואה. אני אגיד לך את זה כך, איך שאני רואה את זה. קודם כל, אני חושב שחובה שתקום כאן מפלגה דתית ציונית, שתתרכז בכיפות הסרוגות, יש כאן המונים, וגם רבים שאכפת להם. הבסיס שלהם הוא איתה. הבסיס, המסורת, בדיוק, זה רבים בעם ישראל. אבל זה ברור שהרוב לא מצביע למפלגה הזאת, אבל לפחות היא צריכה לקבל. אני לא חושב שזה המבדל של פעם, גם פעם, אגב, זבולון עמר ולפני, כי אחר כך גם המבדל כבר התחיל לזייף. אבל אני לא חושב שזה המבדל של פעם. היום זה ארמון דיבורים, מעט מאוד ביצוע, אבל עדיין גם המעט הזה חסר מאוד. הוא חסר, כי הבית היהודי הרס כל חלקה טובה שקשורה בציונות הדתית. הבית היהודי מעולם לא נאבק על השבת, מעולם, זה דבר חשוב לרבים בעם ישראל, בוודאי למי שהצביע למפלגה הזאת. הבית היהודי, אני מזכיר לך גדי, בנט הוא זה שלקח את הנייר וחתם וסרטט ועשה את רחבת הכותל לתת אותה לרפורמים, שעד היום אין שם אף אחד, אבל מיליונים הוציאו על הקשקוש הזה, וזה בעיקר, זו בעיקר אמירה. בנט הוא זה שכתב במאמר והתראיין, הוא כתב טור, אני כבר לא זוכר, ואז סמוטריץ' תקף אותו כבר לפני שנה, שהוא בעוד 50 שנה, איך הוא רואה את הישראלים, הולכים, עושים קידוש בשבת בבוקר, ואחר כך נוסעים לים, כולם, לא צריך כיפות, לא צריך כלום. בנט אמר את הדברים האלה, אין פה משחקים בכלל, כאילו אי אפשר לזייף. אתמול זה כבר היה באמת השיא, לבוא ולומר, זו דרכי, לא מתאים לכם, לא צריך. עכשיו, אין דבר כזה בדת, זו דרכי. יש הלכה, או שאתה הולך לפי הלכה, או שאתה לא הולך לפי הלכה, זה לא דרכך או לא דרכך. אתה יכול לבחור... אומר, אין אמצע פה, אין אמצע. בדיוק, אתה יכול לבחור את הדרך שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול להגיד, אני יודע, אני לא נוטל ידיים לפני הארוחה, כי אני לא צריך, זו דרכי. אתה יכול לא לבחור בזה, אבל אתה לא יכול להגיד, זו לא דרכו של עם ישראל, כמו שאתה לא יכול להגיד שלא ידליקו נרות שבת. מה לעשות? יש דברים שהם הבסיס שלנו. אתה יודע, אתה לא מחייב אף אחד, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, זו מדינה חופשית, באמת, כל אחד על פי חוק יבחר... מה, אתה מופתע שבנט יתמרכז? אתה מופתע? לא, אני אומר את זה שנים, הם היו תוקפים אותי על שאני אומר את זה. הכתובת הייתה להכיר מזמן, שהוא הולך להתמרכז, והוא רוצה לפנות לקהל אחר. הוא לא הולך להתמרכז, גדי, הוא מעולם לא היה במקום אחר, זה היה בלוף עד היום. הוא לא היה איש ימין מובהק, הוא לא היה איש ימין, אני מדבר מבחינת... לא, לא, בנט הוא איש ימין, בוא... חכה, ואחר כך שאנחנו גם נראה דעות שונות. לא, בנט הוא איש ימין. כדי, רק לא ביבי, הוא כנראה גם מוכן שמאל, כי גם אתמול הוא אמר, המפלגה הזאת תהיה פתוחה לכולם. במילים אחרות, אני מוכן לשבת גם עם ארץ. איך הוא אומר, עכשיו הוא רוצה להתעסק בכלכלה, להביא עבודה. כן, הוא מזכיר את כל השמות כל הזמן. כן, הוא רוצה להתעסק עכשיו בכלכלה. כשאתה אומר אמירה כזאת, גדי, זה אומר, אני עכשיו לא אכפת לי מיישובים, ביהודה ושומרון, לא אכפת לי, עכשיו כלום לא אכפת לי, הוא גם אומר את זה, אני עכשיו כלכלה, זה מה שיש, זה מה שמעניין אותי. ואין דבר כזה, גם בפוליטיקה, שאתה בא ואתה אומר, זה מה שמעניין אותי, וכל היתר לא מעניין אותי, איפה כל האג'נדה שלך? מה, זה לא מעניין מה, לבנות יישובים בשומרון, זה לא יצירת מקומות עבודה, זה לא כל הדברים האלה,
אז לכן אני אומר, בנושא הזה צריך להסתכל באמת למפלגה בעיניים. ואתה יודע, אני לא אומר עכשיו לאנשים תצביעו או לא תצביעו, זה לא העניין הזה. העניין הוא לשים את הדברים על השולחן. סמוטריץ' מבין שהוא לא יכול להיות חור בחליל ועוד חור סתום בחליל שמחלל לכיוון אחר, ועשה מעשה. אני חושב שהוא עשה את זה בחוכמה, כי אתה יודע, יש וקום. לא הייתה מפלגה כזאת, והיא חוזרת פתאום. הוא גם קריזמטי, אל תשכח בו, סליחה שאני קוטע אותך, אל תשכח שהוא גם קריזמטי מאוד, סמוטריץ', ואני חושב שהוא ידע לסחוף אחריו את הציבור של חובשי הכיפות הסוגות, כי כפי שאתה מציג את זה עכשיו, את הסיבוב הזה שמבצע, הפנייה הזאת שמבצע עכשיו נפתלי בנט, זה רק ישחק את טובתו של סמוטריץ'. כן, טוב, זו השאלה הזאת. גדי, תגיד איך אתה רואה את ה... כי שואלים אותנו כאן, דרך אגב, יעל מזרחי כותבת, לקשר להתחלת התוכנית שלנו, שופר או לא שופר, ביבי נהל הכי טוב את ההתנהלות במדינה. אתה יודע, כן, אנחנו שופרות של דברים טובים, צריך לומר, אתה יודע. זה לא שופר, זה לומר את האמת. למה נגיד שופר? אנחנו אומרים על משרד הבריאות ועל הרופאים. מה שמישהו מהשמאל אומר משהו, גם אז אומרים שזה, עזוב אותך, אנחנו אומרים את הדברים. מה לעשות, ביבי הצליח, נתניהו, ראש הממשלה, הצליח מאוד לנהל את הסגר הראשון כממשלת מעבר. בוא נאמר את הדברים האלה בדיוק כהווייתם, בדיוק כפי שהיה. לא ראינו עכשיו את הישראבלוף הזה של הסגרים שאנחנו רואים בשבועות האחרונים. זה ישראבלוף. ישראבלוף לחלוטין, אני מסכים איתך, וגם מצדיקים אותנו כאן בתגובות, הרבה תגובות, חברים, בוואטסאפ. גיא פרץ כותב, סמוטריץ', בן גביר ופייגלין. שווה 5 מושבים, פייגלין. פייגלין, עכשיו נזכר. לא, פייגלין, אני לא רואה אותו רץ בבחירות האלה, אני גם לא רואה אותם פונים אליו. דרך אגב, לא רואה אותם פונים אליו. צריך לומר שלפחות על פי מה שאני יודע, סמוטריץ' ינסה עד לרגע האחרון להיות עם הרשימה שהוא מרכיב, ואז בדקה האחרונה אולי לחבר את בן גביר, כדי לקבל עוד קצת קולות ולהבטיח את עצמו. שוב, אני חושב שסמוטריץ' יתנהל על פי הסקרים הפנימיים שהוא ישמע. ועוד נקודה אחת, גדי, אחרונה, לפני שנתקדם, עוד מצחי הנגבי איתנו השר, אבל לפני זה, עוד נקודה חשובה בעניין הזה של המפלגה הזאת של סמוטריץ' ובן גביר והכל, יש גם עוד דבר אחד מעניין. בשלישי הבא יש את הבחירות ליושב ראש הבית היהודי, אתה יודע, אין שם כוח, אין שם כלום, זו מפלגה שהיא... עוד קיימת, סלח לי, זה... על הנייר, על הנייר היא קיימת, אתה יודע, זה כמו, יש לי אופניים, אבל היום גשם, זה מה הסיכוי שאני הולך לרכב, אפס. אז זה בדיוק העניין הזה, וכרגע מצטרף אלינו. השר צחי הנגבי, שר ההתיישבות, בוקר טוב לך. בוקר אור. אז השר הנגבי, אני רוצה קודם כל לשאול אותך בגדול, אנחנו רואים... נכון, אתה צודק, שר ההתיישבות. כן, גם לעניינים החשובים האלה, התיישבות, זה דבר הכי חשוב. אבל אתה יודע, אומרים, אם הזכרת, אומרים בימינה שאתם לא מתעסקים בהתיישבות, אבל בינתיים מתחילה בנייה, עושים דברים. מה התשובה שלך לבנט בעניין הזה? המיישב הגדול של ארץ ישראל ויהודה ושומרון זה בנימין נתניהו. בתקופת כהונותיו, לכל אורך השנים, כבר 14 שנים ראש ממשלה, התעצמה התיישבות ביהודה ושומרון יותר מאשר בתקופתו של כל ראש ממשלה אחר מאז 1967. בשקט בשקט, לאט לאט, אנחנו כבר באזור 500,000 מתיישבים ביהודה ושומרון, כשהחזון הגדול, 1,000,000 מתיישבים ביהודה ושומרון. בעזרת השם זה יגיע. כשאתה אומר בעזרת השם זה יגיע, זה צריך לבוא עם תוכניות דיור. יש תוכניות על הפרק שאנחנו לא מכירים? לא, ודאי, מה זאת אומרת? זה הכל באמצעות תוכניות, זה לא נעשה באקראי. ויש את הדרך שאתה מכיר, נקראת המטה, מועצת התכנון העליונה. היא אישרה 5,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון רק לפני מספר שבועות, בהנחיית ראש הממשלה. ועכשיו היא מאשרת עוד 800 יחידות דיור, גם כן בהנחיית ראש הממשלה. בקיצור, היד עוד נטויה, אבל הפעילות היא יומיומית, ואני כשר ההתיישבות למעשה, זה מה שאני קם בבוקר לעשות, לחזק את החיבור שלנו לארץ ישראל, כמובן לא רק ביהודה ושומרון, משרד ההתיישבות עובד בגליל ובנגב ובערבה ובגולן, אבל ביהודה ושומרון, בשונה מכל המקומות שהזכרתי, יש מישהו שרוצה לגזול מאיתנו את האדמה הזאת. ולכן שם המאבק הוא מאוד מאוד אסטרטגי.
והממשל החדש של ביידן שייכנס בארצות הברית ב-20 בינואר, כאן יש איזה ערכות, כי ביידן יהיה שונה מטראמפ בהתנהלות שלו כלפינו. כן, לא ברור שהוא יהיה שונה בנושא הזה. אני מניח שיהיו לנו איתו מחלוקות, בעיקר בסוגיה האיראנית, שזה הנושא שמפריד בין ממשל דמוקרטי, כפי שהיה בתקופת אובמה, לראייה שלנו את המצב. בנושא של יהודה ושומרון, נדמה לי שבמהלך כהונת טראמפ הגענו להסדר עם הממשל, שיכול להיות רלוונטי גם בתקופת הנשיא החדש, זה אומר... כלומר, אתה לא רואה שינוי מהותי שיכול להיות, עלול להיות חס וחלילה. כל עוד אנחנו עומדים בהסכמות, ואנחנו יכולים לעמוד בהם כי הם באמת מחזקות את ההתיישבות, ההסכמות היו שהבנייה נעשית בשטחי המתאר של ההתיישבות, יש שם שפע של מקום להתרחב ולהתחזק ולהתעצם, ואני לא מאמין שתהיה מחלוקת. יכולה להיות מחלוקת סביב יישוב כזה או אחר, פעולה כזו או אחרת שנוגעת לחיזוק ההתיישבות, זה היה בעבר, יכול להיות שזה יהיה, אבל בראייה הגדולה, איפה אנחנו יודעים להתפתח, כאן למעשה ההסכמות עם ממשל טראמפ, לדעתי יכולות להיות תקפות גם בממשל החדש. כן, אני חייב לפרגן ולומר, השר הנגבי, שר ההתיישבות, צריך לומר, שאמר לי פעם מישהו בשומרון, לא פעם, לא מזמן, הוא חופר לנו כל הזמן, ברמה הטובה של כמה שיותר באמת להשקיע בשומרון ובנושא ההתיישבות, וראיתי גם התייחסות שלך לפרסום אתמול שהיה בערוץ 20 על כך שצהל החרים מאות עצים לארגון APN, העבודה שעשו שם באם תרצו, ואנחנו רואים שעושים גם את העבודה הזאת, זה לא דבר שתמיד מקבל במה. נכון, אנחנו מנהלים עכשיו במקביל שני קרבות. הקרב אחד הוא להסדרת ההתיישבות הצעירה, זה עולם ומלואו של נושאים שאנחנו עוסקים בהם, אבל הקרב האחר, לא פחות חשוב, הוא לסכל את המזימה של הרשות הפלסטינית, להשתלט באופן בלתי חוקי, כמובן מנוגד להסכמים איתם, על קרקעות המדינה בשטחי C. שטחי C זה למעשה הפוטנציאל הגדול ביותר העצום של התפתחות ההתיישבות היהודית, ושם הפלסטינים מנסים, ממש הייתי אומר, בצורה נואשת, מנסות ולפגוע במרחב הזה, ואכן אם תרצו פועלים בשטח, יחד עם תנועת רגבים והשומר יוש והמון ארגונים רציניים, וכמובן הרשויות האזוריות, לנסות ולקבוע עובדות בשטח, ואנחנו באמת עוזרים להם כל הזמן, אם תרצו פעלו בעניין הזה, זיהו איזה מתקפה באמצעות עצים שלמעשה משתלטים על שטח, צהל על בסיס המידע הזה פעל וסיכל את העניין הזה, אבל אני יכול רק לומר לך, זה יום יום מאבק שמתנהל בהרבה נקודות, כל הכבוד לאם תרצו. אנחנו, השר הנגבי, לפני בחירות, אתה יודע, ראינו אתמול את דני דיין שזולג לשר, אני לא חושב שזה כזאת, כזה שינוי גדול בהתנהלות או בהליכה לקראת הבחירות שיביא לאיזו זליגה של מנדטים או משהו. אתה לא רואה בו נכס אלקטורלי. אני לא רואה בו, כן, בוודאי שאני לא רואה בו, אני חושב שגם לא ראינו לפי התגובות בליכוד כזה התרגשות גדולה, אבל אנחנו רגע לפני הבחירות, בחירות שרציתם אמנם שלא התקיימו עכשיו אלא במועד מאוחר יותר, אבל דומה שיש לכם בארסנל לא מעט דברים לדבר עליהם ולבוא איתם לבוחר. נכון, אני לא זוכר בשנים האחרונות באמת כניסה למערכת בחירות עם כל כך הרבה הישגים בעלי אפקט היסטורי. זה ממש כבר חוויה להתחיל, ואנחנו מחכים לרגע שבאמת יינתן האות למערכה הרשמית. כמובן עדיין עיקר תשומת הלב שלנו ושל ראש הממשלה היא למבצע החיסונים, שם אין פוליטיקה, שם מחוסנים כל אזרחי המדינה, שמאל וימין, אזרחים ערבים ויהודים ודתיים וחילוניים. המבצע כמובן, כן, יש פוליטיקה מהצד ההפוך, מאלה שרוצים להרוס את המבצע, אתה יודע. כן, ממש כך. אבל המבצע הזה כמובן יעמוד לזכותנו בבוא היום באופן טבעי, כי אני מניח שכשנגיע לחודש מרץ, נהיה לאחר חיסונים של מיליוני ישראלים, החיסונים האלה למעשה ישפיעו באופן משמעותי גם על
התמותה וגם על התחלואה הקשה, ובעיקר יאפשרו לנו לפתוח מחדש את הכלכלה. אבל מעבר לסוגיה הזאת, שהיא לא קשורה לאידיאולוגיה, יש השקפת עולם שלנו שמשך שנים לעגו לנו. כשאנחנו אמרנו, אנחנו לא מאפשרים לפלסטינים לתת זכות וטו על החיבור שלנו עם מדינות ערב השכנות, אמרו לנו, אבל אתם חיים באשליות, זה לא יקרה. הם מחזיקים את כל העולם הערבי ובלעדיהם לא יהיה כלום. אז קצת היה מצרים וקצת היה ירדן, אבל באמת זה לא היו הסכמי שלום עם העמים, זה היו הסכמי שלום עם מנהיגים מטעמים של אינטרסים משותפים וזהים. פה ראש הממשלה במהלך מדהים יחד עם הנשיא טראמפ למעשה חיבר אותנו לארבע מדינות, לאיחוד האמירויות, לבחריין, לסודן, למרוקו, ללא תשלום כלשהו שנוגע למערכת היחסים הפלסטינים ולחיבור לעם, עם נורמליזציה, עם הסכמי תיירות, עם הסכמי מסחר, הדברים רק בתחילת הדרך כבר נהיים מאוד... והוא זוכה גם לאהדה במגזר הערבי אצלנו, אתה רואה את הדברים האלה עכשיו, הוא זוכה לאהדה במגזר הערבי בין ומשבחים את ראש הממשלה על ההסכמים האלה. מדהים. זה יוצא דופן. אני חושב ששם הייתה באמת נקודת השבר אצל הציבור הערבי, כי הציבור הערבי תמיד היו לו טענות קשות כלפי המנהיגים שלו, שהם לא עוסקים בעניינו ומתעסקים באבו מאזן וברשות הפלסטינית. בפלסטינים. אבל פה, כשהתייצרו בכנסת, כל חברי הרשימה המשותפת, זה לא יוצא מן הכלל, וסרבו לתמוך בארבעה הסכמי השלום האלה, זו הייתה למעשה סתירת לחי לציבור הערבי, כי הם היו בין היתר המרוויחים הגדולים מההסכמים האלה. הם יוכלו להתחבר כלכלית למשקיעים מהמדינות האלה. הם למעשה יכולים לתווך, להיות מעורבים, הם מכירים את החברה הישראלית. זה דבר שהוא מדהים בהיקפים שזה יכול להביא לשיפור ולרווחה בציבור הערבי. הם לא הבינו איך המנהיגים שלהם בזים לדבר שהולך לשפר את החיים שלהם. ואז באמת הם התחילו לחפש אלטרנטיבות. אתה רואה בסקרים שהרשימה המשותפת ירדה בשליש מכוחה. כל הזמן היא רק עלתה. היא הגיעה ל-11 ו-12 ו-13 ו-15. אנחנו עוד מעט נראה גם תמיכה של המגזר בליכוד. אנחנו רואים את התנועה הזאת שמצליח לאט לאט, אתה שומע על יותר ויותר מהמגזר שמתכוונים להצביע לליכוד. אני מאוד מאמין שיש אפשרות כזו. כמובן, הם יצטרכו לקבל מאיתנו את המידע, כי יש שם המון הסתה בכלי תקשורת המקומיים שהם חד-ממדיים וחד-צדדיים, אבל אנחנו נוכיח להם שאנחנו פעלנו למענם לא בגלל שהגענו לבחירות, אלא כבר לפני שנים. ממשלת נתניהו, כשקיבלנו בציבור הערבי קולות ספורים, זניחים, העברנו את תוכנית החומש שהביאה לתקציבים חסרי תקדים, ראש הממשלה אתמול כתב, וזה ממש נכון, מה שהוא העביר בתקופת כהונתו לשיפור התשתיות ולסגירת פערים במגזר הערבי, לא העבירו כל ממשלות ישראל לדורותיהם ביחד. שים לב לנתון המדהים הזה. עכשיו, אתה לא יכול לומר שהוא עושה את זה עכשיו כדי לקרוץ לציבור הערבי, הוא עשה את זה לפני אותה מערכות בחירות שאנחנו התעמתנו בנוקשות עם הרשימה המשותפת, וקראנו לא להצביע להם. אבל לציבור שלהם אמרנו, אנחנו מחויבים. ואני מקווה באמת שהדבר הזה ייקלט, העובדה שאנחנו פעלנו ובנינו בכפרים הערבים 9 תחנות משטרה, לעומת מה שהיה קודם 10 בשנים, תחנה אחת בכל המגזר הערבי, הוספנו עוד 9. אז המספר הזה, תזכור אותו, 15 מיליארד שקל לתשתיות, 4 הסכמי שלום ו9 תחנות משטרה, זה המספר המנצח, אני מקווה שהוא יביא לנו גם באמת חיבור מחודש, לחלק מהציבור של המגזר הערבי. בהחלט מעניין התנועה הזאת, נראה לי. אני תלך, השר צחי הנגבי, שר ההתיישבות. מודה לך מאוד על הדברים, והמשך בוקר שקט ונפלא. תודה רבה. תודה לכם. אז גדי, כן, אתה יודע, זה מעניין להסתכל ככה על הדברים, ושגם... הוא ניתח אותם יפה. השר, כן, השאלה באמת אם, אתה יודע, גם אם האם הליכוד יתחייב, לבטל את, או להשעות את חוק קמיניץ, אתה יודע, דברים שצריך עוד להסתכל עליהם, אבל אתה יודע, אני שמעתי שאתה אומר, התנועה הזאת, אני לא חושב, אני לא רואה ערבים מצביעים לליכוד, אתה יודע, ההצבעות הרגילות, יש ערבים שאתה טועה. יש גם ערבים שהצביעו למבדל משך השנים. יצביעו לליכוד, תהיה פה. בוא, אני אומר לך, תהיה כאן. לא רואה את זה ברמות של מנדט, לא רואה את זה. אני אפילו לך שני מנדטים. מעניין. בסדר, בוא.
דעותינו, פעם אחת דעותינו חלוקות, בוא, אז אני אומר לך, שלדעתי שני מנדטים יהיו של, מהמגזר הערבי נתנו לליכוד. וזה מה שמטריד את הרשימה המשותפת, הם מבינים את זה. הרי מה הם עשו עד היום? הם ייצגו את הפלסטינים, לא ייצגו את ערבי ישראל. אני מסכים איתך, אני מה שכן, אני חושב שאם מבצע החיסונים הזה, ככל שהולך ומתקדם ואנחנו רואים, אתה יודע, אי אפשר להסתיר את הכותרות בעולם, בכלי תקשורת של השמאל לא מראים את ה... לא מציינים תמיד את האמת, ולא מראים את הדברים האלה. אתה רוצה שיראו את ההצלחה? כן, את ההצלחה האדירה שלנו, אז אני אומר לך, בתור שופר משויף, כן, אז אני חושב שהליכוד, עם המשך מבצע החיסונים, ולא מעניין מה יראו בסקרים, אבל אני חושב שהוא יסיים את הבחירות הבאות, רביעיות במספר בתקופה האחרונה, אני חושב שהוא יסיים עם 35-36 מנדטים לפחות. כך זה נראה לי, אני אומר לך שכבר היום אתה רואה גם בסקרים שלהם, שזה 30-31, אבל טוב, נראה אחרי ההפסקה, היו לנו עוד נושאים מעניינים, מיד נשוב. חזרנו, בועז, ואתה יודע, דיברנו עכשיו עם השר צחי הנגבי, אז בואו נדבר עכשיו גם עם חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, בוקר טוב. בוקר טוב, גדי ובועז. אז קודם כל אני חייב לשאול אותך, חבר הכנסת מתן כהנא, הפרישה הזאת של סמוטריץ', שאתה רואה שהוא לא עובר כרגע על פי סקרים כאלה ואחרים את אחוז החסימה, אבל זו פגיעה בימינה. אני אומר לשניכם שזה פשוט כואב הלב על הפרידה הזו, זה הדבר הכי חשוב עכשיו, שכואב הלב על פרידה שהיא מיותרת, על זה שעבדנו כל כך טוב ביחד, קידמנו את ערכי הימין ביחד, קידמנו את ערכי הציונות הדתית ביחד, סתם פרידה מיותרת, לצערי סמוטריץ' גמר עומר בליבו ללכת בנפרד, אני לא באמת מתקשה להבין את ההיגיון שמאחורי הדברים, כואב הלב. מה קידמתם ביחד בנושא ערכי הציונות הדתית? אני מחפש את זה כבר הרבה זמן, לא מצאתי משהו. תשמע, אני אומר לך, בועז, לקדם זרים מהאופוזיציה זה דבר מאוד קשה, אבל היה מאוד... לא, מבטל. אני לא מדבר מהאופוזיציה, אני לא מדבר, אני מדבר עוד קודם. הימין החדש, ימין, אתה יודע, כל הגלגולים, הבית היהודי אפילו. מה קודם למען הציונות הדתית? דבר אחד. תגיד, בועז, אתה רוצה... אני שואל ברצינות. אז בוא אני אגיד לך, ברצינות תרומית אני אגיד לך. תראה, עד שנפתלי בנט נכנס לפוליטיקה, כולם דיברו על מדינה פלסטינית, נכנס לפוליטיקה, הכניס את... מה זה קשור לציונות דתית? ציונות דתית מאמינה בערכים של התיישבות, בערכים של... עזוב, אני שואל אותך מהבחינה הדתית, שבת, גיור, הלכה, כל הנושאים האלה, מה, במה נגעה המפלגה של נפתלי בנט מאז שהוא נכנס לעניינים האלה, במה? אז אני אומר לך שגם נפתלי בנט בזמנו ניסה לפעול רבות לקידום של רבנים מהציונות הדתית, מהדתיים הלאומיים למשרות, למינוי רב ראשי, אני אומר לך שאני אישית כחבר כנסת, במעט זמן שאני חבר כנסת באופוזיציה. אבל מתן, נו, אתה יודע, אתה מכיר אותי 5 דקות, אני לא אומר סתם, אני אומר דברים שהם בדוקים וברורים, שום דבר לא נעשה בבית היהודי מאז שהוא הוקם, עד לרגע זה, שקשור לסיוע לציבור הדתי, לתפיסה הדתית. מה נעשה? בוא תגיד לי, אתמול אומר נפתלי בנט, אתמול אומר ברעיון נפתלי בנט, זו דרכי, אם אני תוכניות שיש בשבת בטלוויזיה, זו דרכי. אם יש למישהו בעיה, זו דרכי. בועז... אתה שומע את הדברים האלה לשולחן, ממנו? בועז, בזכות המפלגה של הדתיים הלאומיים, כל המפעלות הציונות הדתית ממשיכים להיות מתוחזקים, הישיבות התיכוניות, ישיבות ההסדר, המכינות הקדם צבאיות, כל הדברים האלה, אתה חושב שזה מעביר? מישהו דאג להם, מישהו עמד והיה במקומות הנכונים כדי לעזור להם, כדי לראות שהדברים האלה ממשיכים לקרות, לצערי זה דברים שהם לא בבסיס התקציב, וכל פעם ממשיכים צריכים את הנציגים שלנו בכנסת שידאגו לדברים האלה, זה לא אז מעביר. אז מה תעשה ימינה, עם סמוטריץ' או בלי סמוטריץ', זה לא משנה, מה תעשה ימינה עכשיו אחרי הבחירות לחיזוק השבת הציבורית? זו שאלה נפלאה, הרי בנושאים האלה אנחנו חלוקים קצת על סמוטריץ', אנחנו מאמינים, אני אישית, תודה מה עזוב אנחנו, מתן כהנא מאמין באמנת גביזון מדן, אני מאמין שתהיה הרבה יותר יהדות ואופי יהודי למדינה, אם לא תהיה פה כפייה, אני חושב שדברים כאלה אפשר להגיע בהסכמות, אני חושב שאחים לא מכריעים... הסטטוס קוו זו כפייה? הסטטוס קוו הוא כבר סוג של בדיחה עטובה. הרי שום דבר מהסטטוס קוו הזה שדוד בן גוריון קבע עם המפלגות הדתיות ב-48 לא מחזיק מעמד עד היום. בשיטת הסלאמי כל פעם חותכים עוד ועוד ועוד חתיכה מהצביון היהודי של המדינה. ואני חושב שאם לפני 18 שנה היינו מקבלים את אמנת גביזון מדן, שכתבו שני אנשים פורצי דרך,
שני אנשים שבאמת הסתיעו ואומץ לב לבדוק איך מגיעים אחד כלפי השני. היום המדינה הייתה נראית הרבה יותר טוב. בועז, אתה יודע מה? יש לי הרגשה שגם אתה מאמין בדברים האלה. אני חושב שכך. יש לך הרגשה, יש לי הרגשה שלא יש לי הרגשה. אני אומר לך שאתה טועה, אני שואל אותך שוב, מה תעשו לחיזוק? לא, מה אמנה, מה לא אמנה. מה תעשו לחיזוק השבת? מה תעשו? אני אישית אפעל ככל יכולתי לכינון של אמנה ברוח אמנת גביזון מדן, שבה אנחנו נבדוק כל אחד מה כואב לשני, ונדע למצוא פתרונות בשטח, פתרונות בשטח שיאפשרו לאנשים מצד אחד לחיות את חייהם בצורה הכי חופשית שאפשר, ומצד שני תחזק את הצביון היהודי במדינה, כמובן הכל בליווי של גדולי הרבנים, בלי לפגוע מילימטר בשולחן ערוך ובהלכה, הכל בליווי של רבנים. זה לא עובד יחד, אתה יודע. אבל חלק מהדברים האלה עובד גם בצלאל סמוטריץ' שהוא אומר שהוא יוביל אותם. זאת אומרת, שהוא הולך להוביל אותם, ואומר שדעותיו היו חלוקות בתוך ימינה. תראה, אחד הדברים היפים שהיה בימינה, ואני אומר את זה בכוונה כי זה היה באמת יפה, זה שידענו שם כולם ביחד לכבד אחד את השני, ידענו כולם ביחד שאנחנו מאותם בתי מדרש, יונקים מאותם מקורות, וכן, יש ויכוחים אידיאולוגיים ויש דיונים, ויש משרעת רחבה, אבל זה מה שהיה יפה. וידענו לכבד אחד את השני. אבל יש גם מתן, יש גם מתן לא מעט ציבור חובשי כיפות סרוגות, שלא אכל את מה שאתה אומר, ולא הביאו אתכם את אחוז החסימה, אתה זוכר. שאליהם מכוון עכשיו סמוטריץ', בוא, אז הוא מכוון אליהם, כן. וזאת בדיוק הסיבה, אתה יודע, אני מגיע ממקום שמתחקרים ומשתפרים, ואני חושב שזה טעות חמורה לעשות את הפיצולים האלה. אני כואב לי הלב על זה שסמוטריץ' בחר וגמר עומר בליבו ללכת לפיצול הזה. אני חושב שעבדנו... איפה אתם טעיתם פה בדרך שהובילה את סמוטריץ' לפרוש, הוא למעשה אומר, אתם הובלתם אותו, שבנט הוביל אותו לך. אז תראה, אני אומר שוב, אפשר להמשיך לנהל את הוויכוח הזה. אני אומר בצורה הכי ברורה בעולם, אנחנו לא רצינו את הפיצול הזה, אנחנו חושבים שההצעה שהייתה על השולחן הייתה הוגנת לחלוטין, שלגמרי נותנת לסמוטריץ' לממש את מאווייו הפוליטיים, ואני לא מזלזל בהם בכל דרך שהיא. ואני חושב שהיינו צריכים להמשיך לפעול ביחד, אבל אתה יודע, הוא גמר עובר בליבו, קיבל החלטה, ואין לנו אלא לצאת לדרך בלעדיו, ונעשה הכי טוב שאפשר. הוא גם דיבר על כך שימינה מתמרכזת, או נוטה יותר למרכז. אז בוא אני אגיד את הדברים בצורה הכי ברורה שיכולה להיות בעולם. אנחנו מאמינים שאת מערכת המשפט צריך לרסן, ושצריכים לבחור שופטים שמרנים, ואנחנו מאמינים שצריכים להכיל ריבונות, ואנחנו מאמינים שצריכים להסביר את ההתיישבות הסתירה, וצריכים לפנות את חן אל אחמר, וצריכים להחזיר את המשילות והריבונות לדרום ולצפון. עכשיו, דרך אגב, אני היום בסיור עם השומר החדש, כדי להבין לעומק, לראות בעיניים וברגליים את חוסר המשילות פה בצפון. כל הדברים האלה זה ב-DNA שלנו, דברים שאנחנו נמשיך לקדם. אבל הדבר שאנחנו מבינים שהכי חשוב עכשיו זה להביא משרות לכמעט מיליון מובטלים שאיבדו את הפרנסה ואיבדו את הכבוד, ובשביל זה צריכים לעבוד קשה כולם ביחד. אני רוצה מתן, ברשותך לסיום, לשאול אותך, בהמשך לדברים של גדי, אתם אומרים שאתם פותחים את השורות לכולם. שמואל אבואב זה איש אני לא יודע מה המקום שלו בימינה, אולי אתה תעשה לנו סדר, אבל זה איש שמאל. איש מפלגת העבודה. איש מפלגת העבודה. מובהק. אז מה הדרך של ימינה? שמאלה? אני לא זוכר שהכרזנו על שמות חדשים ברשימת ימינה, וכשיהיה לנו... כן, אבל לא אמרתם שזה לא נכון. אנשים רבים וטובים פונים לימינה ומדברים איתנו ורוצים להצטרף לשורותינו כמאמינים. אבואב הוא איש ראוי לימינה? אבואב הוא איש ראוי, ואני לא אומר שהוא ראוי לימינה או לא ראוי לימינה, אני לא הכרזנו לא על אבואב ולא על... הוא היה מראשי מפלגת העבודה במחוז חיפה. רגע, מתן, אתה בדרך כלל לא נופל, אני רוצה לשאול אותך, מה זאת אומרת, אני לא אומר שהוא ראוי או לא ראוי? יכול להיות שהוא ראוי לימינה? אני אומר שאני לא מכיר את שמואל אבואב, לא יצא לי לדבר איתו אפילו מילה אחת. הוא מפלגת העבודה, הוא מתאים לימינה או לא מתאים לימינה? שאלה פשוטה, כן או לא? אנחנו צירפנו... אתה מדבר על ריבונות, איתו אין ריבונות. אני אומר לך שאנחנו מפלגת ימין אידיאולוגית, ואנחנו, כשאתה יהיה לנו שמות חדשים לצרף לרשימה, אתה תשמע מהם, והם יהיו אנשים נהדרים, הם יהיו אנשים ערכיים, ואנחנו לא צירפנו אף אחד, ואנחנו לא צירפנו את שמואל אבואב. והכל בסדר, תהיו רגועים, חבר'ה, אנחנו מפלגת ימין. אנחנו מאוד רגועים, אתה לא רואה אותנו, אנחנו מאוד רגועים, אנחנו שואלים שאלות, כי אנחנו רוצים לדעת, שאנחנו באים לבחירות, אנחנו רוצים לדעת. רוצים לדעת שימינה, כשמה קני, ימינה. בועז וגדי, שאתם תלכו לבחירות, הרבה לפני הבחירות, אתם תדעו היטב מי האנשים שמייצגים את ימינה, ואתם תרגישו מצוין שימינה נותנת, מייצגת אתכם בדיוק, גם את כל הימין הערכי והאידיאולוגי, ואת כל הציונות הדתית על גווניה השונים,
זה יהיה ימינה. יהיו רגועים. וגם את השמאל? טוב, מעניין, טוב, אנחנו נמתין. לא, אני לא יודע, אני לא מצליח להבין. רגע, מה אתה לא מבין? אני לא מבין, אני שואל אותך כאילו, האם יש אפשרות שאיש מפלגת העבודה יהיה בימינה? אני מצפה ממך לשמוע לא, ואתה משאיר את זה פתוח. אני אומר לך... אז אתה יודע, זה במילים אחרות, אנחנו סבבה, הכל הולך. אני לא משאיר פתוח ולא הכל הולך, תהיה לנו רשימה מפוארת של אנשי עשייה ימניים שיבואו ויקדמו אג'נדה גם של ימין וגם של משרות ו-400,000 מקומות עבודה למובטלים שתכף יוצאים לשוק, חוזרים לשוק העבודה, שזה הדבר שעכשיו חשוב לעשות. מה שבטוח שתמיד גדי על הקול של מתן כהנא, אתה שומע את החיוך, לא משנה מה. לא, אתם נעים לדבר איתו, גם שיהיה הסכמות, נעים לשוחר איתו. הוא תמיד, זה לזכותו, אני לא יכול, אתה יודע, כי הוא טייס, הוא רגיל למעלה, לא פה, לא, זה בסדר. הכל בסדר, הנה, אתה רואה. אל תיקח שגם הייתי חירניק 3.5 שנים, בוא. כן, תגיד, גם המטוס בטח כל הזמן שאפת שמאלה, מעניין, טוב, לא, סתם, הייתי חייב. טוב, מתן כהנא. חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה לך והמשך בוקר. יום טוב. יום טוב, ביי. גדי, אנחנו נלך ימינה, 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 ימינה להפסקה. להפסקה, ומיד נחזור. אולפן הפתוח. חזרנו, גדי, סבח אל משהו, אני לא יודע מה שעה. סבח אל חר, סבח אל נור, בועז גולן. אני ער כבר כמה שעות, איזה נור ואיזה... סבח אל ניר אורבך. אם בוחרים בו בבחירות של הבית היהודי כיושב ראש ביום שלישי הבא, זה אומר שהבית היהודי, מה שנשאר ככה, אתה יודע, אפילו בקוס קפה יש לי יותר קצת ממה שנשאר, אבל מה שנשאר זה אומר שזה הולך עם בנט. ניר אורבך זה בנט, זה כאילו... שהולכים לבחירות, אם אתם, אפשר לכתוב במקום אורבך בנט. זה ברור, כשמש באמצע היום, ולא ביום החורפי הזה. ובתיה מנסוף כותבת ממש הזוי, אבל כל אחד חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה. זה כשדיברנו על... למה שלא יחשבו? מה אכפת להם? יכולים לחשוב. לחשוב אפשר תמיד. ומה אתה חושב, גדי? יש אחד שחושבים שהוא שחקן מצוין, הוא גם שחקן מצוין. עומר אצילי, מה אתה אומר? קודם כל הוא שחקן מצוין. אתה יודע, ו... אבל אני חיכיתי אתמול, אתה יודע, רק להתנצלות, לא מעבר. של? ש... של עומר אצילי. ששיאנקל שחר נהג באבירות, ברגע שהביא אותו למכבי חיפה, הוא אמר, מודה ועוזב ירוחם, הוא אומר, אתה צריך לבוא, הבן אדם, טעיתי על קנקנו, בדקתי לעומק, ואת יאנקל אני ואתה מכירים שנים כן? רבות. נכון, לא בן אדם שלא בודק. מוצאים עליו ביקורת בגלל שאתה מגיע להם למגרש האימונים, למתקני האימונים של מחלקת הנוער, אם אנחנו רואים עכשיו ברקע את עומר אצילי, כמו שמגיע לאימון של מכבי חיפה, והוא מתקבל לידי השחקנים, מכבי חיפה קודם, האדם לפני השחקן. אז ברור שכאן מתחו את הביקורת, כי הנה מכבי חיפה לפני 7 חודשים, לא הסכימה לקחת את עומר אצילי כשהוא שוחרר ממכבי תל אביב, והנה עכשיו היא מביאה אותו. אבל בוא, אתה יודע, הבן אדם לא הוגש נגדו כתב אישום, לא הוכחה אשמתו, ולכן מבחינה חוקית, מכבי חיפה יכולה להביא אותו, זה שמבחינה ערכית, מוסרית, זה מהווה בעיה, אין ספק. יש מה, מעשה שהם עשו... אני חלוק עם עצמי בעניין הזה. אני יודע, מעשה שהם עשו, מעשה חמור. כאוהד מכבי חיפה, אבל דבר אחד אני כן יודע לומר לך, היו לא מעט, פה ושם מקרים שונים של שחקנים בכדורגל הישראלי, כאלה שהסתבכו באימורים, ועם בנות, ואנחנו מכירים לא מעט דברים, וגם מאמנים אגב, לא רק שחקנים, ובסופו של דבר, השמות וחלקם באמת גדולים, אתה יודע, אחרי משחק 2-3 שנה, הדברים נשכחו להם. ככה זה בעולם הכדורגל. ואתה יודע מה, גדי? החצי השני שלי, גם מי שטועה, אפשר למחול לו, זה לא סוף העולם כל דבר, ואף אחד לא רצח. הדבר היחיד שחסר לי זה ההתנצלות של אצילי על מה שהיה, כן, זהו, אתה יודע, לא, לא מעבר לך. יכול להיות שזה גם יקרה, מה לעשות, כן. ואני לא, לא, לא... אתה יודע מה, אני לא יפתיע אותי אם מכבי חיפה סיכמה את זה איתו, אם שחר סיכם איתו שבשלב מסוים גם ידבר על הדברים האלה ויסדר אותם. למזלו, בועז, אין כרגע קהל במשחקים. תחשוב על זה. למזלו, כן, אין קהל. למזלו הוא נמצא בידיים של ינקה לשחר. ומכבי חיפה שהקהל אוהב אותו, יעטוף אותו באהבה. תום ארבמסון מהפועל, לא רצינו לצרף אותו לשיחה על מכבי, עכשיו אנחנו נצרף אותו. בוקר טוב. ערב, בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, גדי. בוקר אז טוב. כן, אתה רואה סביב אצילי את כל הסיפור שעושים. בוא נגיד אם אצילי היה מצטרף להפועל חיפה, לא היה כזה רעש.
אפילו היה מי ש... כן, מי שיריש. כן, זהו, אמרתי את זה בעדינות, כן. כן, עכשיו נזכרתי לרגע שיום אחד אני חייב לספר לכם, חייב, יום אחד אני נכנס לישיבת בוקר בפועל חיפה, הייתי סמנכ"ל המועדון, אפרים גבאי מנכ"ל, לפני כמה, לא הרבה שנים, נכון גדי? לא הרבה שנים. ואנחנו מדברים על פסח. בפסח נכנסנו, אתם יודעים, המועדון לא מפסיק לעבוד, וזה לא בפסח בחג עצמו, אלא בכל המועד. נכנסים, אני ו... עכשיו הוא בטח צופה בנו ויקרה מצחוק. אפרים גבאי יושבים בפגישה עם יואב כץ, הוא בדיוק מגיע. הוא נכנס עם לחמניה. בכל המועד פסח. אז אתם רואים, זה הפועל חיפה, זה בסדר, זה האיש. אבל תכבד לפחות אותנו, משהו. אבל הייתי חייב, נזכרתי פשוט, זה צחיק אותי. יש הרבה קטעים מצחיקים מהפועל חיפה, אני יכול להוסיף לספר שכתבתי. איך עברת, מי יציל לי להפועל חיפה? 14 פרקים, גדי, כתבתי ספר על הפועל חיפה. אני מתחייב לקלוט הראשון. והלחמניה אפילו לא מוזכרת שם, שתבין, כאילו, כמה אפשר עוד לכתוב. יש לך סיפורים הרבה יותר טובים. לא, אני החלטתי בשלב מסוים, החלטתי לא לפרסם, אתה יודע, הסתכרתי שם, עבדתי, אמרתי, יאללה, עזוב. עזוב, מודה ועוזב, עוזב, עוזב, ישכח, נקרא לזה ככה. טוב, תום, חזרנו אליך, כן, איתנו, דבר. הפועל חיפה רוצה להביא תורג'מן, בקיצור, אם כבר נדבר איתו על הפועל חיפה. כן, תודה, גדי, עכשיו כל יום יש שחקנים בשוק העברות נפתח בסערה גדולה, כמו שאומרים, גם במכבי תל אביב מתחזקת, הפועל תל אביב מתחזקת. הפועל תל אביב בכלל מחליפה חצי קבוצה, הפועל תל אביב, יש שישה שחקנים כבר. כן, הביאו את שם יחזור לחלוץ, הביאו את בן ביטון, מגן ימני, אתה יודע, סלינגי הזה, בסופו של דבר, ובכן, הפועל תל אביב זה הקבוצה הכי גרועה בארץ כרגע, לפי הטבלה, אז אין לו משהו אחר, זאת אומרת, הוא חייב לחזק את הקבוצה, הוא מבין שעם הסגל הנוכחי, גדי, ובפועל הסגל הנוכחי, הוא יורד ליגה בוודאות, אני לא רואה אותם מתקדמים בטבלה עם השחקנים האלה, הם בקושי קופצים גם שערים, אני חושב ששלומי אזולאי זה חיזוק ראוי, וזה טוב לליגה גם, ברגע שהקהל יחזור, זה טוב לליגה ש... הפועל תל אביב זה קבוצה חזקה, הפועל תל אביב זה קבוצה עם קהל גדול. היא חשובה מאוד לליגת העל, שאף אחד לא עכשיו אחר. בימים הטובים, נכון, בימים הטובים, זה 8,000 נכנים. זה הפועל תל אביב, סיון בלומפילד. והפועל תל אביב, אסור שהיא תהיה ליגה, למען כל הקהל, אתה יודע, גם האינטרס של הקבוצות הגדולות, שהפועל תל אביב לא תראה. כי זה משחקי עונה, זה קהל, זה עניין, זה הרבה מאוד צופים. זה לגביהם, אבל דיברתם קודם... מה עם ביתר ירושלים והשייח בועז? מה קורה שם? אבל גדי, חייבים לדבר על שחקן מכבי חיפה לשעבר ליאור רפאלוב. אי אפשר מה שהוא עשה... שחקן העונה בבלגיה. נעל עזב, גדי, נעל עזב בכדורגל הבלגי, שחקן ורפן, ליאור רפאלוב, פעם ראשונה, מאז 1966, שחקן של הקבוצה זוכה בפרס היוקרתי, בהחלט, אתה יודע, אחרי כמעט 9 שנים, אחרי שהוא הגיע למכבי חיפה, הוא זוכה בפרס מאוד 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 יקרתי, אחרי שהוא כובש שער ניצחון בגביע. והוא לא בנבחרת, והוא לא בנבחרת הלאומית שלנו, בועז ותום, הוא לא בנבחרת. איך זה יכול להיות? אתה יודע, והשנה הוא כובש 6 שערים, 4 בישולים, בהחלט, ליאור רפאלוב, באמת, כוכב, ממש כוכב בכדורגל הבלגי, והוא זכה בפרס, באמת שיזכר להרבה מאוד שנים. אז חייב להזכיר את הדבר הזה. ולפעמים כל מחלון העברות, אז רק יקירנו, כאילו המשפחה של משפחת בוזגלו היקרה, אלמוג בוזגלו חתם את מלון וחצי בבני יהודה, גם, אתה יודע, התחיל טוב בהפועל חיפה, אחרי זה כמובן נפצע, ו... אז הוא חוזר לבני יהודה, שממנה הוא הגיע להפועל חיפה, והוא היה הצלחה גדולה בבני יהודה. נכון. אז באמצע שבוע שעבר, חיים סילבס כבר הודיע לו שהוא לא בתוכניות שלו. חזר לבני יהודה, לעונה וחצי, אז אתה יודע שהוא יחזור לקבוצה שהוא די הצליח לבני יהודה. שיהיה לו בהצלחה. חיים סילבס, אני אוהב אותו. למה אתם מפסיקים לדבר? אני בינתיים מתכתב עם הצופים, איזה כיף. אתה רוצה שנמשיך? תוך כדי שאתה מתכתב, אז נגיד. תמשיכו, בלבל את המוח. אני רק אגיד לכם ששמחה, רגע, רק שנייה, שמחה ארז כותבת, בועז יקר, בדרך כלל אני מסכימה איתך ברוב הדברים, אבל לגבי השחקן אתם טועים מאוד, ממש בושה, היא מדברת על הצילי, אבל שמחה יקרה, אני לא יודע איזה חלק שלי את לא מסכימה, כי אני אמרתי, אני חצי-חצי, אני חצוי בעניין. כן, תמשיכו, תום. אנחנו באמת חצויים בזה לגבי אצילי. מצד אחד עוד פעם אומר, אבל הוא זוכה. זאת אומרת, לא הוגש נגדו כתב אישום. כלום, לא. אז מבחינה פלי, הוא זכאי, אתה יודע. אבל היא מדברת על הנראות, על הנוער. מבחינה מוסרית זה נראה רע מאוד. אני מסכים איתה. כן, די. בעייתים. כן, טוב. כן, אבל מה רצו שיעשו? שבאתנו לשחק יותר? אני לא מבין את ה... כן, זה מה שרצו.
זה מה שרצו, מגיבים. טוב, תום אברמסון. הנה זהו, בוא נצחיק להתכתב עכשיו, הוא איתנו, בבקשה. תודה רבה, תום. רק בשורות טובות ונשתמע. ממש שניות אחרונות, גדינס, אני מאוד מודה לך. אני מודה לך. אני אביא אותך לפה שוב ואתריד אותך שוב במוצאי שבת, התוכנית שלנו. בעזרת השם. ישראל, לא לשכוח, לא לשכוח. עד אז אולי אבואב כבר יהיה בימינה. מפלגת העבודה בימינה. שמאל, ימין. שיחליפו את השם למרכז החדשה, לתנועת המרכז החדשה. אלליקה אומרים, לא? אלליקה. נשתמע. אלליקה, ביי ביי.